חברים, אתם לא תאמינו מה קרה היום. אז ככה, פתחתי לי את המחשב, מוכן לעוד סיבוב אפי של פורטנייט. כמו תמיד, התחברתי, ונחשו מה? חיכתה לי הודעה? היה כתוב שם, קיבלת סקין משלך. כאילו, מה? הלב שלי דפק בטירוף, ולא יכולתי לחכות לראות אותו. לחצתי על קופסת המתנה, והנה הוא. ילד בלונדיני עם משקפיים בדיוק כמוני. הסקין נראה פשוט מדהים. היה לו בגד מגניב והכל. לא האמנתי למראה עיניי. פורטנייט באמת עשו סקין שנראה כמוני. מיד לבשתי את הסקין וקפצתי למשחק. זה היה כל כך הזוי לראות את הדמות שלי רצה מסביב. הרגשתי כמו אגדה. ואתם יודעים מה? גם החברים שלי התחרפנו לגמרי. הם לא יכלו להאמין. זה רק מראה לכם שאי אפשר לדעת מה אפשרי בפורטנייט. בין אם זה סקין חדש, אירוע מטורף, או משהו לגמרי לא צפוי, פורטנייט תמיד שומרים אותנו על קצות האצבעות. אז אם אי פעם תקבלו הפתעה מיוחדת כזאת, תזרמו איתה ותהנו. טוב, זהו ליום. אל תשכחו לעשות לייק, תגובה, ולהירשם לערוץ לעוד סרטונים אפים של פורטנייט. תודה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי!